אוקיי, טוב, החזרה של חוב לגבי שבת. הגמרא עושה הבחנה בין אדם שהחליף חפצים, כלים, בגדים, בבית האבל או בבית המשתה, בחתונה, או אצל הכובסת. סתם ככה, זה דבר מאוד מעניין, שערוך השולחן כותב שבבית המרחץ הרבה אנשים מניחים את הנעליים בפרוסדור, ובצאתה מחליפים של זה בזה, ולא מקפידים בדבר, ולכן מותר להשתמש כל אחד בשל חברו, עד שיתראו פנים אל פנים ומחליפים, ואין בזה חשש גזלה, כיוון שכך נהגו. מאוד מאוד מעניין. אמנם בכסף קודשים, גם מדבר על זה ומספר שם, על אחד שאיבד סידור. את הסידור שלו, ואדם אחר מצא סידור אחר. ואפשר להניח שזה נטל את מה שהוא איבד. עכשיו בא לסידור וטוען שהוא לא לקח משם סידור, נותן סימנים. זה ודאי שצריך להחזיר לו את הסידור. מכיוון שבא לסידור הוא מעיר אחרת, אנחנו לא אומרים שהוא יתייאש. טוב, אם אין בו סימן, ברור שהמוצא יכול לקחת את זה. בקיצור, אלה שאלות שהיו מאוד מצויות. ישנה תשובה של תרומת הדשן, מה הדין אם רובן ושימון נתנו בגדים למכבסה של גוי? בקיצור, כשהחזיר את הבגדים, היא נתנה לרובן את מספר הבגדים שהוא נתן לה, אבל אחר כך הוא רואה שהחזירה לו איזה סדין, איזה בגד שלו שלו. גם לשמעון היא החזירה את הבגדים, אבל הוא אומר לה שחסרים לו שני סדינים. בקיצור, הוא בא לרובן, אותו שמעון בא לרובן ונותן לו סימן על הסדין, ורובן אומר לו, נכון, הכובסת נתנה לי את זה. אז ברור שבמקרה כזה, רובן לא יכול לעכב את הסדין אצלו. כי הרי הוא יודע שזה לא שלו, ושמעון נותן לו סימנים. גם ברור שהכובסת גנבה לרובן סדין אחד, ונתנה לו את של שמעון במקומו. וגם אם רובן מסופק עם זה שלו, שמעון נותן סימנים. בקיצור, התרומת הדשן הזה נפסק להלכה. אבל האחרונים התלבטו בדבר הזה. אתה זומר, מה פתאום? כיוון שהוא מביא מורדכי לגבי כובסת גויה, שאיבדה סדין אחד ונטלה סדין אחר מן האחרים ונתנה לו, שהוא חייב להחזיר, אז זה, ולכן הוא אומר את אז, אז זה לכאורה כמו תרומת הדשן, אבל מי שנתנה לו הכובסת סדין אחר תחת סדינו ואינו יודע של מי הוא, ומשום כך הניחו אצלו ימים רבים כשיעור זמן, שוודאי הבעלים יכול היה לחקור, ואם לא אז הוא יתייאש. קיצור, אומר את אז, כל מה שתרומת הדשן אמר, הוא רק עם שניים באים לפנינו, ואומר בעל הבגד, תחזיר לי את הטלית. אבל במקרה הזה, סביר להניח שהכובסת שימה כבר לבעל הבגד את בגדיו, אז מה פתאום שהוא יחזיר לו את הטלית? קיצור שזה דיונים שלמים, וואו. מתי אנחנו יכולים להניח שאדם יתייאש, מתי לא? אוקיי. מה דנה עשה הבחנה בין האומן לבין הילדים? כי היא אומרת שאם הילדים נתנו לו, האישה, הילדים לא ישתמש, כי אנחנו אומרים שהם טעו. התורת חיים אומר, לא ש... הם ודאי טעו. כי אם זה רק ספק, אז גם אצל האדם עצמו יש ספק. אז לכן צריך לומר שהוא ודאי איתה. כמו אומרת, בואי נראה לך את הרמאים של פומפדיטה. לכאורה, אם יגידו לא היו דברים מעולם, אז לכאורה, למה שלא ישביעו אותם? אז לך, איזה מין דבר זה שאתה אומר, אל תתעסק איתם. בעל כוחך צריך לומר שכנראה מדובר באנשים שהם חשודים על השבועה ואי אפשר להשביע אותם. בוקר טוב, והמשך נדבר קצת גם על דף ממזיין.